שלום חברים, לי קוראים שירן ואני משחרר את כל אוסף כלי הנגינה שאספתי במהלך רוב החיים. יש בבית 18 מערכות טופים, בערך 14 גיטרות, 3 פנטמים, ציוד אולפן וציוד צילום. אז אתם מוזמנים לבקר, יש גם כמה דברים מיוחדים, כמו גיטרות מיוחדות עם 8 מיתרים, 10 מיתרים, בס 8 מיתרים. יש כאן מערכת תופים שהצבתי בעצמי. כל מיני דברים כאלה מיוחדים. אז אתם בהחלט מוזמנים לבוא לבקר ולהתחדש. הללויה. ימים טובים ושקטים לכולנו.